שלום רב, היום נדבר בעניין העלייה להר הבית. אנחנו בצאת הפסח, הרבה דובר לאחרונה על העניין הזה, אם מותר לעלות להר הבית, אסור לעלות להר הבית, וצריך להבין מה בדיוק, איפה יסוד המחלוקת בין גדולי הפוסקים, אם זה הרב יצחק יוסף, הראשון לציון, שהוא אוסר בתוקף לעלות, כדברי מרן הרב עובדיה יוסף אביו, אם זה רבנים אחרים שאמרו שמותר, הרב מרדכי אליהו אוסר, הבן שלו הרב שמואל אליהו מתיר. אז אנחנו צריכים להבין איפה עומד כל הדבר הזה, מה יסוד המחלוקת. אז קודם כל צריך להבין, בתורה כתוב במדבר פרק ה' וידבר אדוני אל משה לאמור, צו את בני ישראל וישלחו מן המחנה כל צרוע וכל זב וכל טמא אל הנפש. משם אנחנו לומדים שאסור לאדם שהוא טמא להיכנס למקום המקדש, למקום המשכן, למקום המקדש שבני ישראל היו במדבר, זה היה משכן שהגיעו לארץ ישראל, בנו את בית המקדש. אדם שהוא נכנס והוא טמא לתוך בית השטח של בית המקדש חייב כרת, ונחתה הנפש ההיא מישראל. השאלה מה קורה בזמננו שבית המקדש הוא לא קיים, האם ברגע שנחרב בית המקדש פקעה קדושתו של בית המקדש וממילא מותר להיכנס למקום הר הבית, או שמא נאמר שמקום המקדש עדיין קדוש? הרי אנחנו יודעים שבהר סיני, כן, במשוך היובל הם יעלו בהר. בהר סיני ברגע שהקדוש ברוך הוא נתן את התורה והסתיים כל מעמד הר סיני, אז הר סיני פקע קדושתו. בזמן שהיה נתינה של התורה, בזמן הזה כתוב שאסור להתקרב, ומי שמתקרב להר סכול יסכל, או ירו יירא, עם בהמה עם איש. הקדוש ברוך הוא מצווה את בני ישראל שלא יתקרבו להר, הוא היה קודש. אבל ברגע במשוך היובל, ברגע שתקעו בשופר וסיימו את מעמד הר סיני, והקדוש ברוך הוא סיים את מעמד הר סיני, במשוך היובל הם יעלו בהר, היו יכולים לעלות להר סיני ולא חששו לקדושת הר סיני. אבל השאלה אם בית המקדש זה אותו דבר. טוב, אז באמת הרמב״ם בהלכות בית הבחירה פרק ו' הלכת את זין הוא כותב, ושכינה אינה בטלה מבית המקדש, כן? והרי הוא אומר והשימותי את מקדשכם. מה זה והשימותי את מקדשכם? ואמרו חכמים, אף על פי ששוממים בקדושתם הם עומדים. אף על פי שבית המקדש שומם וחרב, עדיין קדושת בית המקדש עליו. ולכן כל מי שנכנס לבית המקדש גם בזמננו למקום המקדש חייב כרת, ואנחנו יודעים שכולנו טמאי מתים, אין אחד שלא נגע באמת, אין לנו אפר פרה אדומה שתתאר אותנו, ולכן כולנו טמאי מתים. ולכן בזמננו כל אדם שנכנס למקום המקדש לפי דעת הרמב״ם חייב כרת. אלא שהרעבד כותב שמה בהשגות שלו כך, נגלה לי מסוד השם לרעב, שברגע שבטל, כן, ברגע שנחרב בית המקדש פקעה קדושתו. והוא כותב כך, נגלה לי מסוד השם לרעב, לפיכך הנכנס אתה שמה במקום המקדש אין בו קרת. מי שנכנס במקום המקדש אין בו קרת. אז באמת זה מחלוקת בין הרמב״ם לרעבד. מאיפה בעצם נובע המחלוקת? בסוף, במשנה, בסוף מסכת עדויות, מחלוקת רבי יהושע ורבי אליעזר. כן, רבי יהושע סובר, כמו דעת הרמב״ם, ובדעת רבי אליעזר, הגמרא בשבועות מביאה מחלוקת בדעת רבי אליעזר. זאת אומרת שיש לנו כביכול תנא וחצי שסובר כמו הרמב״ם, וחצי תנא שסובר כמו דעת הרעבד. למעשה, כל גדולי הפוסקים לדורותם, כולם פוסקים כדעת הרמב״ם, כיוון שאנחנו מדברים על עניין של קרת, וגם פשוטם של משניות, כן, אמרנו, יש לנו תנא וחצי, לא יודע אם מותר להגיד את זה, אבל תנא וחצי שהוא סובר כדעת הרמב״ם, במיוחד שמדובר פה על איסור קרת, אז אנחנו פוסקים כדעת הרמב״ם. בשו"ת יביע עומר בחלק ה' יורד דעה סימן כ"ו, הוא מביא שהשר הצדיק רבי משה מונטיפיורי, הוא הגיע לארץ ישראל והוא נכנס למקום המקדש, ככה על פי דעת רבו. הוא לא עשה את זה במתכוון, או שהוא שמח על הרעבד,
או שהוא, אני לא יודע בדיוק אם הוא ידע את הרעבד הזה, אבל הוא סבר שזה מותר, הוא שאל ככה את רבו ונכנס. והיה באותה תקופה רבי יוסף משה מליסה, הוא היה הבן של החוות דעת, בעל החוות דעת, רבי יוסף משה מליסה. הוא היה, כנראה בזמנו, הוא היה אחד הרבנים החשובים פה בארץ ישראל, והוא עשה חרם, תקע בשופר ועשה חרם על השר משה מונטיפיורי. עשה עליו חרם, למה הוא נכנס למקום המקדש. השר, מסכן, עשה את זה, לא התכוון לעשות את זה ולא התכוון להכיס, הוא עשה על פי דעת רבו, הוא, רבו התיר לו והוא נכנס לשם. לא התכוון להכיס, אז הוא בא לגדולי ישראל, גדולי הדור שהיו באותה תקופה, הוא אמר להם, למה הנידוי הזה? אני לא התכוונתי. אז התירו לו את החרם ואמרו לו שרבי יוסף משה מליסה, הוא קפדן, הוא לא שולט על מעשיו. ככה הם ענו לו. ככה כל המעשה הזה מובא ביבי העומר שם, איפה שהזכרתי בחלק ה', יורד דעה סימן כבר. אז בסדר, התירו לו את החרם, ובסופו של דבר הכל בא על מקומו בשלום. כנראה שהרב הזה היה קצת קפדן, אבל בסופו של דבר התירו לו את החרם, אבל למעשה כולם פוסקים, כדעת הרמב״ם, היום בזמננו, שנכנס למקום המקדש, חייב כרת. איפה המחלוקת? איפה המחלוקת? אז למה יש אומרים שמותר לעלות ויש אומרים שאסור לעלות להר הבית? אז קודם כל צריך לדעת. יש את מקום המקדש ויש את מקום הר הבית. זה שתי דברים שונים, זה שני דברים שונים לגמרי. כן? ההלכה אומרת שהנכנס למקום המקדש חייב כרת. אבל אדם שנכנס למקום הר הבית, שדרך אגב הכותל המערבי הוא הכותל לא של בית המקדש, הוא הכותל של הר הבית. עכשיו הר הבית הוא היה 500 אמה על 500 אמה, ככה על פי המשנה במסכת מידות. זאת אומרת, אם אנחנו עושים חשבון של 500 אמה על 500 אמה, שזה בערך 250 מטר כפול 250 מטר, אנחנו מגיעים ל-62 דונם. נעגל ל-60 דונם, זה כל שטח של הר הבית. ויש את השטח של בית המקדש, שהוא מקום שנכנס לשם חייב כרת, שזה 187 אמה על 135 אמה, ככה לפי המשניות במסכת מידות. זאת אומרת שאנחנו מדברים פחות או יותר על 6 דונם, שזה המקום שנכנס לשם חייב כרת. אבל הנכנס להר הבית, ההלכה אומרת שהנכנס להר הבית, אם הוא טבע לקריו, אז מותר להיכנס אפילו שהוא תממת, או נידה שטבלה לתומתה, כן? ספרה 7 נקיים כמובן, ואחרי זה טבלה כמו שצריך, והיא נכנסת למקום הר הבית, מותר, אפילו שאנחנו כולנו תממתים. כל האיסור של חייב כרת, זה דווקא שהוא נכנס למקום המקדש עצמו, שזה השישה דונם שאמרנו. אבל ה-62 דונם, שזה מקום הר הבית, אז הנכנס לשם, ואם הוא טבל, אז זה מותר. ונדע כמובן שהיא ספרה 7 נקיים וטובלת, והיא נכנסת למקום הר הבית, אז זה מותר. אז באמת היום בזמננו אותם שנכנסים למקום הר הבית, לפני שהם נכנסים הם טובלים. מקפידים שאישה נידה לא תיכנס, אלא אם כן היא ספרה 7 נקיים וטבלה, ואז היא נכנסת למקום הר הבית. זה הסיפור פחות או יותר. אז אנחנו צריכים להבין עכשיו, אז איפה המחלוקת? למה יש אוסרים ולמה יש מתירים? הרי אנחנו אומרים שלכל הדעות אנחנו פוסקים כדעת הרמב״ם, שמקום בית המקדש היום קדוש, אף על פי שהוא חרב. ואנחנו פוסקים לכל הדעות שמותר להיכנס אחרי תבילה למקום הר הבית. למקום המקדש כמובן שאסור להיכנס, חייב כרת, כי אין לנו אפר פרה אדומה. אבל כדי לטבול לקריו ואישה טובלת לנידתה, זה שייך גם בזמננו. תומת מת אנחנו לא יכולים לתאר היום, אבל תומה של קרי ותומה של נידה, יש לנו תומה ותארה היום שלהם, על ידי תבילה במקווה פשוט. אז אם הם טובלים, אם הגבר או האישה טובלים ונכנסים למקום הר הבית, אז גם בזמננו אין בעיה.
אולי איסור של כרת זה דווקא נכנס למקום המקדש. אז איפה עדיין המחלוקת? אז היסוד של המחלוקת מתחיל כאן. בשנת 691 לספירה, לפני בערך 1300 שנה, נבנתה כיפת הסלע. כיפת הסלע, למה היא נקראת כיפת הסלע? יש כמו איזה כיפה מזהב שמה, זה נקרא כיפת הסלע. למה זה נקרא כיפת הסלע? כי יש שם אבן גדולה. המקום הזה נבנה, יש שם אבן גדולה, סלע גדול, ושם נבנה כיפת הסלע. עכשיו, לפי המשנה ביום הדף נ"ג עמוד ב', אבן השתייה הייתה בקודש הקודשים. הרדב"ז כותב בתשובה, שהרדב"ז כותב בתשובה, הוא היה פה, הגיע לארץ ישראל, הוא הסתכל על האבן הזאת, והרדב"ז אמר שהוא מקובל, כן, מקובל ממנו שמדור לדור, שהאבן הזאת, הגדולה הזאת, שבכיפת הסלע, שכמובן הרדב"ז היה מלפני 500 שנה, זה כבר הרבה אחרי שנבנתה כיפת הסלע. כיפת הסלע נבנתה לפני כבר 1300 שנה. ושהוא הגיע לשם והוא ראה את כיפת הסלע, והוא ראה את הסלע הגדולה הזאת, הוא אומר שזה אבן השתייה, ככה מקובל היה. שזה אבן השתייה. ולכן אם אנחנו אומרים שכיפת הסלע זה בעצם מקום של אבן השתייה, ממילא אבן השתייה הייתה בקודש הקודשים. ככה לפי המשנה במסכת יומא, נ"ג עמוד ב'. אז ממילא אנחנו יכולים לחשב בדיוק את איפה היה בית המקדש. אז יש פוסקים באמת שהולכים עד הסוף עם הרדב"ז, והם אומרים, אנחנו הולכים איתו ומחשבנים בדיוק איפה זה המקום של מקום המקדש, והם לא מגיעים ולא נכנסים יותר מדי. הם מגיעים עד המדרגות של כיפת הסלע, יש הרבה מדרגות, הם לא עולים במדרגות, והם מרוחקים, והם לא מגיעים למקום של מקום המקדש עצמו, רק בהר הבית עצמו על ידי טבילה. אבל יש דעות אחרות, זה לא מוסכם. יש כמה דעות, יש כל מיני ארכיאולוגים, כן, יש את אדריכל סגיב, יש עוד כמה ארכיאולוגים שיש להם כמה שיטות אחרות. יש את הרב גורן גם, שהרב גורן אמר שהאבן הזאת, הגדולה הזאת שבכיפת הסלע, זה בכלל לא אבן השתייה. זה נקרא מקום השיטין. זה המקום שהגיע לשם יין מניסוך היין שניסחו על גבי המזבח. ולשם יש מקום שנקרא מקום השיטין, ולשם האבן הזאת יש בה איזה חור, יש כל מיני תמונות שאפשר לראות, שיש איזה חור באבן. אז הוא טוען הרב גורן שהחור הזה זה המקום שנכנס לשם היין של ניסוך היין. וממילא לפי שיטת הרב גורן, כל המקום של המקדש בעצם משתנה. אז יש לנו כמה שיטות, ואנחנו לא יודעים בדיוק, כן? אם אנחנו לא סומכים על הרעבד, מי שסומך על הרעבד, אז סומך על על הרדב"ז, שהאבן הזאת היא, זה בעצם אבן השתייה. אז הוא סומך על הרדב"ז, אז הוא יכול להגיע עד המדרגות של כיפת הסלע. אבל יש דעות אחרות, כמו שאמרנו, שסוברים שהאבן הזאת זה לא כיפת, זה לא אבן השתייה, וממילא כל המקום של בית המקדש הוא משתנה, אז ממילא אנחנו לא יודעים בדיוק איפה זה מקום המקדש. אז זה בעצם יסוד המחלוקת. עכשיו, הרב עובדיה ביביע אומר שמה שהזכרנו, הוא כותב שמה, אנחנו לא יודעים בדיוק, הוא לא סומך על הרדב"ז הזה, הוא אומר, אנחנו לא יודעים בדיוק איפה זה מקום המקדש, ומדובר פה על איסור מאוד מאוד חמור שזה קרת, אז לא להתקרב בכלל. גזרה לא להתקרב בכלל להר הבית. עכשיו, גם במדריכי סיורים שלוקחים להר הבית, יש כל מיני שיטות. יש את אלה שכמו שאמרנו הולכים עם הרדב"ז עד הסוף, ויש כאלה שהם מחמירים. הם אומרים, לא, אני אקח אותך בהר הבית, אבל אני אקח אותך במקום שאתה יוצא ידי חובת כל השיטות. אתה לא תגיע למקום שהוא בית המקדש, בטוח. אז גם עם המדריכים האלה, יש כל מיני סוגים. יש כאלה יותר מחמירים, יש כאלה יותר מקילים, יש כאלה שסומכים על הרדב"ז, יש כאלה שלא סומכים על הרדב"ז. אז זה בעצם יסוד המחלוקת. אבל הרב עובדיה אומר, לא להגיע בכלל למקום המקדש. למה? אנחנו לא יודעים איפה זה בדיוק, ולכן
אם אתה תתיר לזה, הרב עובדיה דעתו שאפילו אם אתה מחמיר כמו כל השיטות, אבל עדיין אחד יעלה, אחרי זה השני יבוא, ייכנס יותר, השלישי יסמוך על הרדבז, ויהיה פה סלט. אנחנו לא רוצים בכלל להגיע לאיסור קראת, אז הוא כביכול כמו גוזר גזרה. כזאת היא שלא ייכנסו בכלל. אפילו שאנחנו לא יכולים היום לגזור גזרה, כן? אין לנו כוח לגזור גזרה, אבל פוסקי הדור וגדולי הדור יכולים לעשות, הם רואים שיש בעיה ויש פרצה, שאנשים עוברים על איסורי קראת, הם יכולים לגזור ולגדור. זה בעצם יסוד המחלוקת. עכשיו, הרב מרדכי אליהו הייתה דעתו שאסור בכלל, גם כמו דעת הרב עובדיה, שאסור בכלל להיכנס למקום הר הבית. יש אחד, הרב שלמה זעפרני, הבן שלו הוא תלמיד חכם, גם הרב שלמה זעפרני תלמיד חכם, והוא חקר את הנושא הזה ובדק בדיוק את כל הגבולות של מקום המקדש, והגיע לרב מרדכי אליהו וקבע איתו פגישה והראה לו א', ב', ג', ד', הנה, והנכנס למקום הזה בטוח לא עובר שום איסור, וישב איתו הרבה זמן והראה לו ובדיוק את הגבולות וסרטט לו והראה לו הכל, ואמר לו, הוא ציפה שהרב יסכים איתו, הנה המקום הזה זה לכל הדעות אפשר להיכנס, האם הרב מסכים איתי? בסופו של דבר הרב שמע, אמר לו, סיימת? אסור. אומר לו, למה? אומר לו, אחרי זה אנשים מתפלים למה יש פיגועים. כי בסופו של דבר אתה נכנס ואתה מתגרה בגויים, והערבים נמצאים שם וזה מכיס אותם מאוד, ואחרי זה הם הולכים ומבצעים פיגועים. זה מאוד מכיס אותם. עכשיו, אז בוא נשאל, אם ככה בוא נעזוב את כל ארץ ישראל. הם כועסים בכל מקום שאנחנו נמצאים. גם שאני נמצא בירושלים הם כועסים, גם שאני נמצא בבית שמש הם כועסים, גם שאני נמצא בתל אביב הם כועסים, בכל מקום הם כועסים, הם לא רוצים שאנחנו נהיה כאן בכלל. אז מה, אנחנו נעזוב את הבתים שלנו? אלא מה כנראה הסברה שלו? כנראה הסברה שלו שבסופו של דבר, אם אנחנו רוצים לכבוש את הר הבית, אם אנחנו, יש לנו איזה עניין לכבוש את הר הבית כדי לבנות את בית המקדש, ויש לנו איזה עניין לבנות את בית המקדש או לעשות איזה משהו, איזה פעולה, ואנחנו כובשים, אז בסדר, אין בעיה. אז אנחנו צריכים לכבוש, אז אנחנו צריכים להיכנס ולעשות מלחמה. אבל כשאנחנו הולכים סתם ואין לנו שום מטרה, הרי אנחנו לא באמת מתכוונים לבנות את בית המקדש, אנחנו לא באמת מתכוונים לבנות את בית המקדש, אז מה העניין לבוא ולהתגרות בגויים? זה לא עושה שום דבר חוץ מלהזמין את הפיגועים. זו הייתה דעתו. אבל הרב שמואל אליהו הבן שלו, הוא יותר מרוכח בדעה הזו, בדעה של עניין הר הבית, והוא אומר, מי שעולה וכמובן מחמיר כמו כל השיטות, אז יש לו על מה שיסמוך. ככה דעתו של הרב שמואל אליהו. עכשיו בואו נשאל את עצמנו, מה העניין באמת לעלות? הרי בסופו של דבר, אנחנו לא, אין לנו כיום את המצווה להיכנס להר הבית, כי בית המקדש חרב, אנחנו לא יכולים להקריב קורבנות, אנחנו לא יכולים לעשות שם שום דבר. אז מה אנחנו עולים? בן אדם הולך לכותל המערבי, הוא נמצא מחוץ לגבול של הר הבית, כמו שהזכרנו שכותל המערבי הוא כותל של הר הבית, הוא לא כותל של מקום המקדש, הוא כותל של הר הבית, ה-62 דונם שאמרנו. כיום זה 140 דונם, כי אורדוס שבנה את בית המקדש השני, הוא הרחיב אותו. אבל במקור, לפי ההלכה, זה 62 דונם. והכותל המערבי הוא כותל של הר הבית, לא של בית המקדש. אז אין בעיה, מי שרוצה להתקדש בקדושת המקדש, בוודאי יגיע מצווה גדולה, ולראות את החורבן, ולהיזכר בקורבנות שהיו, ובבית המקדש, זה מעלה גבוהה מאוד. אבל להיכנס למקום הר הבית, מה העניין? אז יש עוד מחלוקת. דעת ראשי שבאמת מי יבנה את בית המקדש? בית המקדש ירד בנוי מן השמיים. זו דעת ראשי. אבל דעת הרמב״ם שאנחנו נבנה את בית המקדש, זה ייבנה על ידינו. אז אם זה ייבנה על ידינו לכאורה, אז אנחנו אומרים, בואו נבנה את בית המקדש, בואו ניכנס, בואו נראה נוכחות, שיהיה התחלה, שהיא התחלה.
אבל באמת, כשעיינתי ברמב״ם, הוא כותב כזה דבר, בהלכות ממרים, פרק י"א הלכה א', המלך המשיח עתיד לעמוד ולהחזיר מלכות דוד ליושנה, לממשלה הראשונה, הוא בונה המקדש ומקבץ נדחי ישראל. זאת אומרת שהמשיח בונה את בית המקדש. זה לא שאנחנו נבנה את בית המקדש. אלא מה? משמע מהרמב״ם. הרי ודאי המשיח לא יבנה בידיים שלו את בית המקדש. כנראה שהוא יביא פועלים ויביא צוות, והוא יבנה ככה את בית המקדש. נכון, מהרמב״ם משמע שהוא לא ירד בנוי מהשמיים, שהמשיח יבוא אבל עם הצוות שלו והוא יבנה. זה לא שאנחנו נבוא ונבנה. אז עדיין, מה העניין לעלות להר הבית? הרי בסופו של דבר אנחנו לא נבנה את בית המקדש, הרי זה המשיח הוא שיבנה את בית המקדש. אלא מה כנראה הסברה שלהם? בואו נראה נוכחות, בואו נראה לקדוש ברוך הוא שאנחנו רוצים, הנה אנחנו מתקרבים להר הבית, הנה אנחנו רוצים לבנות, שתבנה את בית המקדש. אנחנו רוצים שתתקרב אלינו, ועל ידי זה הם יקרבו את הגאולה שיבוא מלך המשיח והוא יבנה את בית המקדש. אבל אם נהיה רדומים, אז הקדוש ברוך הוא לא יראה שאנחנו רוצים את בית המקדש, אז זה גם יכול לעכב את הגאולה, ואנחנו רוצים להחיש את הגאולה. אז זהו כנראה, אני לא מביע שום עמדה, אני קטונתי בשביל להביע עמדה אם אלו צודקים או אלו צודקים. אדרבה, אני יותר מצדד לדעת האומרים לא להיכנס להר הבית, אבל אני לא מביע עמדה, אני בסך הכל באתי לפתוח את הדברים, להניח את יסוד המחלוקת, מה אלו סוברים, וכמובן כל אחד יעשה כמנהג רבותיו. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.